תגיד לי, מה זה? זה פפאיה או חציל עם צהבת? אני אף פעם לא מבדילה ביניהם. טוב, די. אי אפשר לפתוח ככה. מה עושים? כלום. ב-90% מהפעמים לא עושים כלום. הדברים מסתדרים לעצמם. למה שרדברית? למה היא לא מצליחה להיכנס לי לתוך הפלנדר? אמא, הכל בסדר, את מעולה. באמת, זה גם המתכון הכי קל שיצרתי. אז פשוט תמצאו מיצולוג אחר. מה הבעיה? גדי, אין אף אחד, כולם איומים. אוקיי, בבקשה. לרוויה. מה? עשיתי בדיוק כמו המתכון. רק שבקום סוכר שמתי אבקת אפייה, ובקום מנגו שמתי מלפפון, ובקום לימון שמתי קורקום. זה כמעט אותו דבר. איך הצלחת לחבר מתכון עם 3 מרכיבים? טוב, די, די. אני פורשת, תמצאו מיצולוגית אחרת. לא אכפת לי, די. ברווז. ברווז! מה, את לחוצה מההופעה? איזה בחילה. בא לי למות. החדשות הטובות הן שזה טבעי בפעם הראשונה. החדשות הרעות הן שזה לא עובר אף פעם. את רוצה שאני אתן לך טיפ? אל תתאמצי להיות מצחיקה. פשוט תדברי אליהם מהלב. תהי מעולה. ברווז, אל תשכחי מאיפה באת. תודה אהבה. רשמתי. רגע, תגידו, מה עם כל המיצולוגים? הם ראו הרבה מעומדים. אף אחד לא התאים. כולל אחד שהכין מילק שום. מה זה? מילק שגווניל, תות ואוראו. נשמע טוב. ושום. עדיין נשמע טוב. תנו לי לסכם. אין לנו מיצולוג, והמופע החגיגי שלנו הוא סטנדאפיסט בלי ניסיון. השקה פיצוץ הולכת להיות. היי, אתם הזמנתם פיצה? כן. לפחות הפיצה הגיעה. הזמנתם פיצה? הכנתי פנקק טונה. אין, בגלל זה הזמנו. הופה. וואו. אתה טוב, אה? תודה, תודה. בדיוק סיימתי קורס מיצולוגים. אני מחפש עבודה בתחום, אבל בינתיים אני בפיצה. מה זה? באת לנו מהשמיים. ממש לא, באתי מטוסטוס. לא, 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 אני מתכוון לבר שלנו, במועדון ילדים. כן, וצריכים מיצולוג תותח חמוד וחתיך. אמרתי את זה בקול? אנחנו מנסים לרמוז לך משהו. אז אפשר עוד היום לזה. רוצה לי את המיצולוג שלנו? תנו לי את ראשונה.